מוקדש לעילוי נשמת גאולה צור החן בת מנחם. טוב, אז אנחנו השבוע בעזרת השם נגיע כבר לחודש אלול. הוא כמובן לא בא להרוס לנו את הסוף של הקיץ עם האובר רצינות או כובד ראש חלילה. אנחנו הרי אחרי ט"ו באב, 15 באב, שלא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב, אחרי כיפורים, ומשם אנחנו בעלייה כבר, אנחנו אחרי תשעה באב, אנחנו אחרי החורבן, ולא צריך להביא לעצמך עוד חורבן בראש חודש אלול, אלא הפוך, לנצל את ההזדמנות לראות את אלול כמתנה מהקדוש ברוך הוא. אז באמת, היום אני רוצה קצת להתעכב על הנושא הזה של המשמעות של חודש אלול והתרגום של זה הלכה למעשה, כשאנחנו נביט על השורש, מאיפה זה התחיל בעצם, אוקיי? אז ככה, בעצם יש לנו 3 פעמים 40 יום שבהם משה רבינו עולה להר. אוקיי? יש את מתן תורה, בו' בסיוון, או ז' בסיוון, תלוי לאיזה דעה. הקדוש ברוך הוא אומר, אנוכי השם אלוקיך, 10 הדיברות. בני ישראל שומעים, 2 הדיברות הראשונים מהקדוש ברוך הוא, את 8 האחרים ממשה רבינו. זה המעמד. אחרי מעמד הר סיני, שבהם הם שומעים מפי הגבורה ומפי משה את 10 הדיברות, הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, תעלה להר, ואני אתן לך את הלוחות הפיזיות, אוקיי? שעליהם יהיו כתובות 10 הדיברות. יתרה מזו, אני גם מלמד אותך, זה לא מופיע מפורש בפסוק, אני גם מלמד אותך את כל התורה כולה, הרי התורה כולה היא לא רק 10 הדיברות, אני אלמד אותך את כל המצוות, כללותיהן ופרטותיהן, וכפי שחז"ל אומרים, כל מה שתלמיד ותיק עתיד לחדש, ניתן למשה בסיני. בעצם גם דברים שמשה רבנו לא גילה ולא הסביר בפרוטרוט, וזה דברים שהתחדשו רק כמה דורות לאחר מכן, הוא אמר אותם בצורה יותר כללית, אז הוא כלל את הכל, הוא קיבל את הכל. אוקיי. 40 הימים האלה בעצם הם מז' או ח' בסיוון עד... אז איך שהוא רואה את רבי עקיבא חג שבת? שוב, אני אומר, החידוש של הדברים, הגילוי של הדברים, מתפתח לדורי דורות. אבל הדברים בכלליות נאמרו וניתנו למשה רבינו. זה יכול להיות שהוא רואה תלמיד שמגלה דברים מתוך הכלל שהוא אמר, כן? זה כמו ילד שמפתח משהו שאולי לא היה אצל ההורים בצורה גלויה. אז ההורה עדיין משתאה ממה שהילד עושה, הוא עדיין רואה נחת. הוא עדיין אומר, וואו, אפילו שהוא יודע שבפוטנציאל זה משהו שהוא נתן אותו כערך כללי בתוך הבית. אוקיי? ולאחר מכן, לצערנו הרב, משה רבינו יורד בהר סיני, בי"ז בתמוז, והוא נחשף בסיום אותם ימי 40, סיומם המלא, כן? חשוב להדגיש, כולל יום ולילה, כי בני ישראל הרי טעו בחישוב, חשוב שביום 40 עצמו הוא כבר הגיע בז' בתמוז, ואז הם עושים עגל, ומשה רבינו שובר את הלוחות, הלוחות הם בעצם סוג של כתובה, משה רבינו השושבין בין הכלה לחתן, כנסת ישראל והקדוש ברוך הוא, משה רבינו לא יכול להכיל את האירוע, אז הוא שובר את הכתובה לעיני כל ישראל, ולאחר מכן הוא מספר לנו בספר דברים, התנפלתי לפני הקדוש ברוך הוא והתפללתי והתחננתי שהוא ימחה לכם שוב 40 ימים, ובאותם 40 ימים שוב פעם לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, כמו אותם 40 ימים הראשונים. יש דעה אחת שראיתי שהוא לא באמת עלה להר, הוא התפלל לפני אוהל מועד, אבל רוב הדעות כולן הוא אכן עלה להר, והיה באותה אטמוספירה רוחנית מנותקת מהגשם, שבה הוא לא אוכל ולא שותה, והוא רק מתחנן אל השם. זה נקרא 40 האמצעיים בין 40 הראשונים
ל-40 האחרונים שתכף נגיע אליהם, שזה מושא השיעור שלנו, זה מה שחשוב לנו יותר בחודש אלול. מה הוא עושה שם באותם 40 ימים האמצעיים? הרי הוא לא עולה לקבל לוחות, הוא לא הולך ללמוד תורה, הוא בסך הכל מתפלל ומתחנן על השם, תכפר לעם ישראל על חטא העגל. בסוף אותם 40 יום, אוקיי? שזה פלוס מינוס כ"ט מנחם אב, תלוי אם זה מלא או חסר. יום כיפור, נכון? מה? בסוף יום 40 זה יום כיפור? לא, יום כיפור זה סוף ה-40 האחרונים, השלישיים. אנחנו עכשיו בסוף האמצעיים. השני. אוקיי? אומר לנו רש"י, לסוף מם יום האמצעיים נתרצה. הקדוש ברוך הוא נתרצה. אוקיי? משה מבחין בזה, הוא שם לב לזה, לא כתוב איך בדיוק. זה בכ"ט אב? כן, אני חושב שזה בכ"ט אב. אולי זה תלוי לפי חישובים של, אם אנחנו רואים שמתן תורה היה בו' או ז', לפי המחלוקת. יש פה איזה פער של יום אחד, אוקיי? אבל פלוס מינוס זה הזמנים, אוקיי? לסוף מהם נתרצה הקדוש ברוך הוא. נתרצה הקדוש ברוך הוא, אז הוא יודע עכשיו שהקדוש ברוך הוא מחל. מה ההוכחה הכי גדולה שהוא מחל? שמה הקדוש ברוך הוא אומר לו לסוף מהם יום האמצעיים? תעלה אליי עכשיו, סליחה, הוא אומר לו, פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים, אוקיי? יש גם בזה 2 דעות בחז"ל, האם הוא פסל אותם למטה באוהלו שלו, ומזה גם משה רבנו התעשר מהנסורת, ממה שנשאר מהמסביב של אותם אבנים, והוא עלה למעלה כדי שהקדוש ברוך הוא יכתוב על הלוחות, שזה אגב המינוס שיש בלוחות האחרונות, שבלוחות הראשונות גם הפסילה וגם הכתיבה נעשתה בידי הקדוש ברוך הוא. באחרונות הפסילה בידי אדם, בידי משה, הפיסול, כן סליחה, לא הפסילה, הפיסול, והכתיבה בידי הקדוש ברוך הוא, בידי מלך מלכי המלכים. אז הקדוש ברוך הוא אומר לו, פסול לך, אין לך הוכחה גדולה מזו שמתרצה, כן? אם החתן אומר לשושבין, תקשיב, הכתובה שקראת, אוקיי? תכתוב אותה שוב. זה האות הכי גדולה שהחתן רוצה שוב להתחיל את החתונה מחדש. אוקיי? החתונה הרי בעצם אפילו לא התחילה, האירוע לא התחיל, החופה לא התחילה. סליחה, החופה הייתה במתן תורה, כן, הייתה במעמד הר סיני, החתונה עצמה, כן. אז, אוקיי, אז הוא עולה, בשביל מה? רשמית, הוא עולה עכשיו, כדי שהקדוש ברוך הוא יכתוב על הלוחות את 10 הדברים הראשונים, נכון? למה צריך 40 יום? למה צריך 40? מילא בפעם הראשונה היה צריך ללמוד את כל התורה כולה. אוקיי. אבל משה רבנו כבר יודע את כל התורה כולה. כבר למד אותה בפעם הראשונה. מה הסיבה הרשמית? אגב, זה מופיע בפסוק בצורה רשמית שהקדוש ברוך הוא מבקש, פסול לך ותעלה בשביל שאני אוכל לכתוב. אז אין פה צורך לעוד 40 יום. עכשיו, אם אתה... על האחרונה אנחנו שואלים, כן. השאלה הזאת שאני שואל זו שאלה של הרב מלובביץ', הוא שאל אותה בפרשת עקב תשל"ג 1973 למניינם. אומר הרב, אפילו בשר ודם, שצריך לכרות על לוחות 10 הדיברות, כמה ייקח לו לכרות את זה? 5 שעות, 6 שעות, בשר ודם. הקדוש ברוך הוא יכול הרי בשנייה אחת לכתוב. אז אם הסיבה הרשמית היא רק הכתיבה, אז למה צריך 40 ימים נוספים שמסתיימים מתי? ביום הכיפורים. בעצם זה יוצא ש40 האחרונים הם ממתי? מא' אלול עד י' תשרי. 30 יום של חודש אלול, ועוד 10 ימים של חודש תשרי שמסתיימים ביום הכיפורים. אוקיי? אותה שאלה ל40 ימים הראשונים, כי 40 ימים זה לא באמת מספיק זמן ללמוד את כל התורה. או, יפה, שאלה טובה את שואלת. האם באמת 40 הראשונים גם מספיקים בשביל ללמד את כל התורה כולה? אז באמת יש איזה מדרש מעניין שאומר שבאמת בסוף אותם יום הוא ראה שעדיין נשאר חלק מכל התורה, כאילו התורה היא ארוכה מארץ מידה ורחבה מני ים, אז
אז הוא בסוף נתן בבחינת מתנה. אבל הרבי קצת לא מקבל את המדרש הזה, משום שממה נפשך? אם מראש הקדוש ברוך הוא טוען שאי אפשר ללמד תורה ב-40 יום, אז מראש ניתן אותה במתנה. למה צריך לחכות 40 יום שאתה מלמד את התלמיד? ואז בסוף אתה אומר, אתה יודע מה? בעצם החומר מדי ארוך, טוב יאללה, בוא קח את זה בבחינת מתנה, אני אתן לך את זה כאילו באופן ניסי כזה, אני אכניס לך את זה לתוך הקומפיוטר של הראש שלך, וזה ייכנס לך. אז באמת מסתבר, לפי איך שהרבא מבין את זה, שכן, בפועל הקדוש ברוך הוא לימד אותו. האם הוא לימד אותו את כל החידושים כולם שהולכים להתחדש כל הדורות? לא בהכרח. אבל הוא לימד אותו את כל הכללים, שמהם התפתחו כל הפרטים ופרטי פרטים. אז ודאי שכל המצוות עצמם לפרטיהן, הוא קיבל אותם, אחרת הוא לא יכל ללמד את מה לעשות. ודאי שהתרי"ג מצוות עצמן, הוא לימד את בני ישראל, כפשוטו. אבל כל הדרשות וכל התילי תילים של ההלכות, כן, על דרך מה שאמרת קודם, שהוא רואה את רבי עקיבא דורש, כלומר, מאיפה אתה לומד כל דבר וכו', זה יכול להיות שזה לא בכך נאמר. אבל בכל מקרה, הרב לא מקבל את זה שהבחן מתנה, אלא שבאמת ב-40 ימים, הקדוש ברוך הוא לימד אותו. עכשיו, למה המספר 40? יש בזה באמת אין ספור בחז"ל, מספר 40. 40 זה מופיע בעוד הרבה מקומות. הזכרתי בשיעור לפני מתן תורה, אם אתם זוכרים את אליהו הנביא, במערה הזאת, באותה סיטואציה שהוא חווה, שם גם 40 יום. 40 הוא 40 יצירת הוולד, הרבה מאוד מופיע המספר הזה. בכל אופן, אני חוזר לעניין. נשאל את השאלה, למה צריך 40 יום? אוקיי. יש מדרש שאומר שבלוחות בפעם השנייה, הקדוש ברוך הוא הוסיף ולימד אותו ונתן לו עוד חלקים בתורה. דרוש, אגדות וכו'. אומר הרב זה מדרש, זה מופיע במדרש, אבל זה לא הולך לפי רש"י. לפי רש"י, אוקיי? בפרשת עקב, כשמשה רבינו מתאר ועומד, מתאר את 40 האחרונים, הוא אומר, ואנוכי עמדתי בהר, אומר רש"י, 3 מילים. לקבל לוחות אחרונות. נקודה. כלומר, הרב אומר, לפי רש"י יוצא, שרש"י לא מחזיק מזה במרכאות, שבאמת היה פה צריך ללמד אותו עוד דברים. יכול להיות שאולי היו תוספות שניתנו באותה תורה, אבל זה לא יצריך 40 יום בשביל ללמד עוד חלקים נוספים. במילים פשוטות, לפי רש"י, הסיבה היא אחת, מה שכתוב בפסוק. פשט. למה אתה צריך לעלות? שאני אוכל לכתוב על אותם לוחות שהעלית, ולתת לך אותם, למסור לך אותם. אז שוב השאלה חוזרת, למה צריך 40? אז הרב אומר כך, אם באמת הוא עלה רק לקבל את הלוחות האחרונות, הדגש של רש"י הוא לקבל לוחות אחרונות. אז זאת אומרת שהוא עלה לקבל. לקבל. מה הוא עלה לקבל? מה זאת אומרת לקבל? זאת אומרת ככה, אם בלוחות האחרונות היה חסר מ-40 ימים שהיו בפעם הראשונה שהוא עלה לקבל, הניחו רגע את 40 ימים של התפילה, כי הם מחוץ לעניין של לקבל את התורה. הם תפילה. אז באותם 40 ימים, מה משה רבינו קורץ לו בקבלה? הרי הוא בעצמו מתאר לנו, לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי. אז מה עשיתי? בעצם התנתקתי מהגשמיות, מהחומריות. אומר הרב, במובן בפשטות שכל יום וכל לילה שעוברים על משה רבינו, באטמוספירה רוחנית שכזאת, הוא בעצמו, כמקבל של התורה, הוא מזדכך יותר. כל יום שעובר באותה הזדככות שהוא מנותק מהחומר, הוא נהיה יותר זך, הוא נהיה כלי קיבול יותר מזוכח לקבלת התורה. מכאן אנחנו מבינים שיש חשיבות לכל 24 שעות שעוברים בקבלת התורה. נכון שאם אתה הולך לפי השאלה, כמה זמן לוקח לקדוש ברוך הוא לכתוב? אוקיי, אז נכון, יכול להיות שזה דקה וחצי, או פחות, או 10 שניות, לא משנה. אז לא צריך את 40. אבל אם אנחנו מדייקים לשונו של רש"י, ואנוכי עמדתי בהר לשם מה? לקבל הלוחות האחרונות. אז הלקבל צריך להיות מושלם, כמו הלקבל הראשון שהיה מושלם. כשם שהלקבל הראשון, במה הוא עסק? לא רק בזה שהקדוש ברוך הוא מלמד אותך את התורה, אלא בזה שאתה, משה רבינו, כנציגם של עם ישראל, משה רבינו הוא השליח של כולם, הוא המייצג של כולם, מזכח את עצמו, כדי להיות כלי לקבל את אותה עוצמה רוחנית
שנקראת חוכמתו של הקדוש ברוך הוא, התורה של הקדוש ברוך הוא. בסוף התורה היא חוכמתו של אין סוף ברוך הוא. אם אתה רוצה להכניס את האין סוף הזה בתוך סוף, בתוך גבולי, הגבולי הזה צריך לזכח את עצמו, צריך להכשיר את עצמו. חלק מההכשרה היא לחם לא אכלתי, מים לא שתיתי, הפכתי להוויה רוחנית, אמנם לא מתתי, הייתי עדיין גוף, אבל גוף שכבר לא נמצא באותם תנאים ובאותם מגבלות של בשר ודם רגיל שנמצא מתחת להר. אז אני משהו ביניים כזה, משהו באמצע. וכל יום אני מזכח את עצמי יותר ככלי קיבול. אומר הרבי, אם היה חסר ב40 האחרונים, אז היה חסר בזיכוך המחודש של קבלת התורה. והרי יש דגש שרש"י אומר לנו כמה וכמה פעמים, כמפרש של המילים שמשה רבינו אומר. אומר, ואנוכי עמדתי בהר כימים הראשונים. מה זה כימים הראשונים? אומר רש"י, אומר משה רבינו, כימים הראשונים, מה אלו ברצון, אף אלו ברצון. זאת אומרת, יש סימטריה בין הראשונים לאחרונים. כשם שבראשונים הקדוש ברוך הוא רצה לתת לי את התורה, למסור אותה לעם ישראל, זה היה הרי לפני חטא העגל. החידוש הוא שגם עכשיו הוא רוצה לתת אותה. באותה מידה שהוא רוצה לתת אותה לפני זה. למה זה חידוש? בטח שזה חידוש, כי חטאתם בחטא העגל באמצע. זה שאני מצליח לשחזר את האירוע הקודם באותה מידה, זה מדהים. אומר הרב, מסתבר שזה לא רק מצד המקבל, אלא גם מצד הנותן. אמנם הנותן, מי זה הנותן פה? הקדוש ברוך הוא לא צריך עכשיו ללמד את משה רבינו שוב את כל התורה כולה. אבל אם הוא יחסיר מהימים, ממספר הימים של הנתינה הקודמת, יגידו שיש פה גנאי. זה לא באמת ברצון כמו הראשונים. כן, זה כמו, זה קצת כמו בחינוך הילדים, אנחנו יודעים שילד לא רוצה רק את הערכים שאתה נותן לו, או את הארטיק שאתה נותן לו, או את המתנה שאתה נותן לו, לא משנה מה שאתה רוצה להעניק לו, אוקיי? בין אם זה פיזי או גשמי. הוא רוצה את הזמן אבא, זמן אמא, את השהות הזאת. זה לא רק מה סיפרת לי, מה אמרת לי. לפעמים הילד בסך הכל רוצה להיות איתך. הוא אומר לו, אבל כן, אתה עומד בדלת, אתה בא לצאת, אבל אני בסך הכל הולך למכולת ולזה יהיה לך משעמם. לא אכפת לי. אני אתפוס לך את המכנסיים. אני אחזיק בך. אז אני אראה בך. לא, אבל אני לא אוכל להעסיק אותך. לא אכפת לי. לא, אבל יהיה תור בדואר, שעה וחצי, אתה תשתעמם. לא אכפת לי. יהיה לי זמן אבא. אני אהיה איתך. אני אחווה איתך. על דרך זה, כן, זה רק דוגמית. על דרך זה ובעין ארוך יותר. כאשר הקדוש ברוך הוא נותן מחדש אחרי החטא, אז צריך להדגיש פה מה אלו ברצון, אף אלו ברצון. צריך להדגיש את זה. וזה לא סתם שמשה רבינו אומר כימים הראשונים. הוא בעצם אומר 40 האחרונים הם כימים בסימטריה. נכון, לא צריך עכשיו ללמד אותי את כל התורה כולה, אבל הזמן אבא חייב להיות. הזמן שהנותן מעניק, 1. ו2, זה מה שאמרתי קודם, הזמן של המקבל גם כן. הוא קריטי באותה מידה שהיה קריטי בהתחלה, באותה מידה שהייתי צריך כמייצג שלכם, בני ישראל. בפעם הראשונה שעליתי להר, הייתי צריך להכשיר את עצמי, לזכח את עצמי, כדי לקבל את התורה. זה אותו דבר עכשיו, בפעם האחרונה, בפעם השנייה, ב40 האחרונים, אני צריך גם כן לזכח את עצמי. יש לנו פה שתי דברים, מצד הנותן ומצד המקבל, ליצור סימטריה של נתינה ושל קדושה. של קדושה בנתינה, כלומר, קדושת התורה ניתנת בקדושתה, במלוא קדושתה, אם הכלי הוא כלי ראוי. אם יהיה משהו חסר בזיכוך של הכלי, הכלי לא יהיה מספיק מזוכח, אז הקדושה של התורה תהיה חסרה. משהו יהיה חסר בקדושה של התורה. אוקיי? לא בגלל שהיא עצמה לא קדושה. היא עצמה קדושה. אבל עכשיו הרי, מה קורה פה? תהליך של מסירה. אתה רוצה למסור את החפץ הזה ולשמור על קדושתו המלאה. גם כשהוא עובר הלאה, נכון? גם כשהחבילה עוברת, אתה רוצה שהיא אותה חבילה. משהו בה לא השתנה. אתה חייב לוודא שהכלי המקבל הוא מזוכח מספיק. יפה מאוד. אוקיי. אז אם ככה, מה אלו ברצון, אף אלו ברצון, אז בעצם יש פה סימטריה, ואם ככה, אז אומר הרב, יוצא שתי דברים.
לפי רש"י יוצא שב-40 האחרונים, וזה נקודה נפלאה, זו נקודה שצריך לשים לב אליה, יוצא שב-40 האחרונים משה רבינו לא התפלל. עוד דבר, יוצא שב-40 האחרונים משה רבינו לא ישב בשיעור תורה של הקדוש ברוך הוא. מה הוא עשה? הוא התקדש. הוא זיכך את עצמו, הוא התעלה כל יום עוד ועוד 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 בזיכוך של עצמו. כל דקה שעברה שם ב-40 ימים, הוא נהיה יותר ויותר מזוכח. איך נראה הזיכוך הזה אבל הזיכוך במצב שהוא סטטי? אז זהו, שהוא לא סטטי, הוא מתקדש. אבל אין שם פעולה רשמית של תפילה, משום שלא צריך להתפלל יותר. למה לא צריך להתפלל? כי לסוף מם האמצעיים נתרצה הקדוש ברוך הוא. ועכשיו, למה זה חידוש? זה חידוש משום שלפי תרגום אונקלוס ולפי תרגום יונתן בן עוזיאל, כשהם מתרגמים בפסוק וישמע השם אליי גם בפעם ההיא, אז מה הם אומרים? וישמע השם אליי גם בפעם ההיא, הם טוענים לתפילתי. קבל צלותים, הקדוש ברוך הוא קיבל את התפילה. לפי האונקלוס ותרגום יונתן בן עוזיאל, ב-40 האחרונים משה רבינו גם מתפלל. לפי רש"י, וזה מוקד השיח שלנו היום, אנחנו הולכים לפי רש"י, זה לא פוסל אף אחד אחר, אנחנו כרגע מתבייתים על השיטה שלו ומנסים להבין אותו. הוא אומר, ואנוכי עמדתי בהר לקבל הלוחות. נקודה סוף. מה זה אומר לקבל הלוחות? אני לא הולך עכשיו להקשיב לשיעור תורה, אני פשוט מקבל פיזית את הלוחות מהקדוש ברוך הוא. אני לא מתפלל, זה לא הזמן עכשיו להתפלל, סיימתי את כל התפילות, זה היה לפני כן. והתנפל, זה היה 40 האמצעים. למה? מאוד פשוט, הקדוש ברוך הוא נתרצה, זהו. אין צורך יותר להתפלל. אז לפי רש"י, איך הוא מסביר וישמע השם אליי גם בפעם ההיא? הוא אומר לא, זה הולך על האמצעיים. בעצם משה רבינו אומר, ואנוכי עמדתי בהר, מתי? ב-40 האחרונים, כימים הראשונים, 40 יום 40 לילה, בזכות מה? בזכות מה יתאפשר לי שעכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לי תעלה בפעם השנייה לקבל לוחות אחרונות? בזכות זה שוישמע השם אליי גם בפעם ההיא באמצעיים. ככה יצא לפי רש"י, שסוף הפסוק הוא לא על השלישיים, אוקיי? אלא על האמצעיים. אני מקווה שאתם עדיין מחזיקים ראש. כן? אוקיי. אז יוצא לנו ככה, שבעצם לפי רש"י אין פה צלוטה, אין פה תפילה, אין פה שיעור תורה, יש פה התקדשות. מה זה ההתקדשות הזאת? לקבל. אני עכשיו מתקדש לקבל. מה עושה החתן מתחת לחופה שם עם העיניים עצומות והכלה מסתובבת סביבו של? הוא מתפלל, הוא מקבל את הכלה, הוא מקבל את האירוע בתוכו, הוא כונס אותו לתוכו. אוקיי? אין איזה נוסח רשמי שהחתן צריך להגיד שמה, אין איזה לשם ייחוד מסוים, אין איזה תפילה. נכון שמבקשים מהחתן, דוחפים לו פתקים, כי זה עת רצון, בוא תתפלל על ההוא, שצריך זרע אחד וקיימה. בסדר, זה תוספות שאנשים מבקשים. אבל רשמית, אין שם טקסט, אין שם ריטואל. מה הוא עושה עם עיניים עצומות? הוא קולט את האירוע. הכלה מגיעה עכשיו, מסתובבת סביבו, ממשיכה השפעות, כן, שבבחינת מקיף, פה קבלה וכו'. אז מה מבקשים ממך עכשיו? תעמוד, תקבל את מה שמתחיל לקרות כאן. אוקיי? וזה מה שבעצם משה רבינו עושה שם באותה תקופה. הוא מקבל. אם ככה, אז למה כתוב בסוף 40 האחרונים, שזה בעצם יום הכיפורים, 10 בתשרי, סלחתי כדבריך. ויאמר השם, סלחתי כדבריך. רגע. אדון רש"י, אמרת לי בפרשת כי תישא, לסוף מם האמצעיים נתרצה. ורש"י צודק. למה רש"י צודק? כי אמרנו שיש לנו הוכחה ברורה שנתרצה. רש"י לא המציא את זה מהבטן שלו. מה ההוכחה הכי חזקה שנתרצה? הקדוש ברוך הוא בסוף מם האמצעיים. אמרנו קודם, שהוא אומר, תפסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים. אני רוצה להתחתן עם הכלה הזאת, אני מעוניין בה. כנסת ישראל, אני מעוניין בה, הנה, תפסול לך 2 לוחות, תכין את הכתובה. אז ברור שהוא נתרצה. אם הוא כבר נתרצה, זה אומר שהוא ודאי סלח. מה מתחדש עכשיו בסוף האחרונים? במיוחד אחרי שרש"י אמר לנו, שב-40 האחרונים משה רבנו לא עוסק בתחנונים,
תסלח לעם ישראל. את זה הוא כבר סיים בסאגה של האמצעים, של 40 האמצעים. אין פה עוד איזה אירוע של הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תסלח. זהו, כבר סיים את זה. מה הוא עושה עכשיו? הוא מקבל. אז באמת... הוא מתכונן לקבל. כן, הוא בקבלה. אני עכשיו מקבל. עכשיו, בפועל באמת המסירה עצמה של הלוחות, מתי הם? ביום הכיפורים. אגב, גם ב-40 הראשונים המסירה הייתה בסוף ה-40 הראשונים. זה לא שהוא נותן לו את זה ביד והוא מחזיק את זה, כן, כמו שנים שמחזיקים מיד איזה 40 דקות. זה, בסוף האירוע זה קורה, ביום האחרון זה קורה, אוקיי? אולי יש כאן איזה סימן להיפוך? כלומר? כלומר, שהאדם משודד מערכות, כאילו סלחתי, כמו שאתה, זאת אומרת, כל העמידה שלו, כן. באחרונים, כן. היא בעצם, שומע, אני ואתה שותפים. כאילו הם הגיעו למין מצב כזה של אולי השתוות כזאת, טוטלית, ואולי משה רבנו קלט מה המשמעות האמיתית של האדם בעולם הזה, ואז הקדוש ברוך הוא אמר לו, סלחתי כדבריך, כמו... באופן יותר גבוה? כן. כלומר, גם אם כבר סלחתי בסוף האמצעים, את אומרת, יש עכשיו... יש פה כאילו אמירה כזאת יש פה טוויסט בתוך הסלחתי? כשאדם אומר סלחתי כדבריך, זה אומר שאני... לא, זה לא האדם אומר, זה הקדוש ברוך הוא. כן, כן. אני אומרת, אם אדם יגיד, נגיד אם אתה ואני בשיח, ואז אני אומרת לך, אתה יודע מה, סלחתי כדבריך, זה כאילו אני מציבה אותך מעליי. כאילו אני... הדיבור שלך הוא יותר משמעותי, הוא יותר עליון, חלילה. אוקיי, הבנתי מה שאתה... אוקיי, ואז... כאילו שם אותו במקום מאוד מאוד גבוה. הבנתי, ואז נניח ואנחנו הולכים ככה, אז מה זה הסלחתי עכשיו? למה צריך עוד פעם סלחתי? כי זה סלחתי בדרג גבוה יותר, בעומק גבוה יותר? כן, באיזשהו עומק גבוה יותר, שלגרום לאדם, שהוא באמת משה רבנו באותו מעמד, להבין יש פה הרבה הבנות. גם העניין של התשובה, שברגע שאדם עושה, אז הוא טוב, אבל אמרנו שהוא לא עושה בתשובה. אבל כשאדם נגיד, לצורך הדוגמה, הוא כן בתשובה, אז עוונותיו נהפכים לזכויותיו, כאילו ברמה הרבה יותר גבוהה. הרבה יותר גבוהה, נכון. יש לבל יותר גבוה, זאת אומרת, בתוך התשובה עצמה יש, הקדוש ברוך הוא אומר סלחתי. כן. ויש אחרי זה, שזדונות נהפכו לו כזכויות, זה כבר שהוא עושה תשובה מהעבר הבא. נכון, באמת, יש בזה שלבים. זה כאילו כמו שם צלחה, כזה. כן, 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 כן. כן, אוקיי. חלילה, אבל חלילה, זה כאילו רעיון אפיקורסי כזה, אבל לא... לא, שכדבריך בעצם כאילו הבן אדם פה מתעלם מעל. כן, אוקיי, מאוד מאוד יפה, קודם כל מאוד יפה, וזה, ובוא נגיד, החלק השני הכדבריך לא מופיע בדברים של הרבי, אבל הוא שווה ברכה בפני עצמו. אני חושבת שהיה פה משהו של, קודם כל הייתה את הסליחה של הקדוש ברוך הוא בעצם זה שהוא כותב איתו את הלוחות השניים, הוא קורא לכתוב אותם, ושל הקדוש ברוך הוא. כשהוא מסיים את זה והוא רואה גם את העבודה של משה בתוך ה-40 יום האלה, אז יש את הסליחה ברמה של הבן אדם, ברמה של משה. אוקיי, זה חובר לא שהוא מעלה אותו. לא שהאדם מתעלה, אלא כן. שהקדוש ברוך הוא יורד להבנה של משה, שעכשיו הסליחה היא לא הסליחה שלי הקדוש ברוך הוא, אלא הסליחה של משה שאתה כבן אדם מקבל... שאתה קיבלת אותה, יפה מאוד. יפה מאוד, אוקיי, הבנתי את ההבדל. אוקיי. טוב, אוקיי, ביורים נפלאים, תעשו פה ספר חידושי תורה של המדרשה. אז עכשיו אני רק אגיד ברשותכם את הביור של הרבי, אוקיי? אז הרבי אומר ככה, אם אנחנו הולכים לפי רש"י עכשיו, כן, השיעור שלנו הוא בראש של רש"י, אז בואו נסתכל מה רש"י בעצמו אומר. אם נדייק במילותיו, אנחנו נראה שעל סלח כדבריך בפרשת כי תישא, רש"י מוסיף עוד 3 מילים. רש"י כבר אמר לנו כימים הראשונים, כשמשה אומר כימים הראשונים, כשהוא מצביע על 40 האחרונים, הוא אומר, אותם 40 האחרונים הם כמו הראשונים, מה הוא רוצה לומר? מה אלו ברצון? אף אלו ברצון. נו, אבל מה יחדש עכשיו בסוף, בשיא, בנקודה של סלחתי כדבריך ביום הכיפורים? רש"י מוסיף, נתרצה הקדוש ברוך הוא לישראל בשמחה ובלב שלם. זו תוספת שלא מופיעה בביור של רש"י על הקיימים הראשונים. זה חידוש שרש"י מוסיף 3 המילים האלה, בשמחה ובלב שלם, רק על המילים
סלחתי כדבריך. ויאמר השם סלחתי כדבריך, בשמחה ובלב שלם. עכשיו, מה זה אומר? זה אומר שלפני זה לא היה בשמחה. אז מה זה אומר? מצד אחד, אמרת לי, וזה חשוב להדגיש את זה, אמרת לי כימים הראשונים. זאת אומרת, יצרת סימטריה בין מה אלו ברצון, אף אלו ברצון. זה לא כמו בשר ודם. בשר ודם שאומר לך, טוב, בסדר, יאללה, סלחתי כדבריך, בוא תקח. בסדר, יאללה, זורם איתך. אבל אתה יודע שנשאר לי צלקת מהזה, כן? לא. הוא אומר לך, ברצון סימטרי לברצון הראשון. אז משה רבנו לא עושה איתנו משחקי מילים. הוא אומר אמת. הוא אומר, והקדוש ברוך הוא כל שקלים קל וחומר, שאי אפשר חס ושלום להשוות אותו לבשר ודם, שהקדוש ברוך הוא אומר, נתרציתי, אז נתרציתי. וכשעכשיו אני אומר לך, פסול לך של לוחות הבנים כראשונים, אז כראשונים. אני לא משחק. אפשר להגיד שהראשונים לא היו בשמחה. יפה. אז זאת אומרת שבאמת האחרונים, מבחינת הרצון של הקדוש ברוך הוא, לא משקר לך כשאומר לך, אני באמת נותן לך אותם, באותו רצון שנתתי לך את הראשונים. אמת. בשר ודם לא יכול לעמוד בזה. מאוד קשה. תמיד הוא יגיד לך, נשאר לי איזה משהו בלב, אוקיי. זה אף פעם לא מלא. וזה לא אומר שלא קיימת את ציווי חז"ל לסלוח. אתה סלחת. האם נשאר לך מזה צלקות, פגמים? בסדר, נשאר. אבל אני סלחתי. זה המקסימום שלי כבן אדם. עשיתי את מה שחז"ל ציוו אותי. אבל, וזה הדבר הנפלא שמתווסף פה, יש פה משהו שמתחדש ביום הכיפורים, לקראת הסוף של 40 האחרונים, שבכלל לא היה בראשונים. אנחנו מקבלים פה מעלה חדשה נוספת, שלא הייתה בראשונים. אנחנו מקבלים פה שמחה של הקדוש ברוך הוא. יש פה שמחה של הקדוש ברוך הוא. יש דרגה שבה בן אדם רוצה להתחתן עם מישהי, כן? אז אתם סגורים, אתם זה? כן. וכמה נפגשתם? 17,000. וכמה הפסקות עשיתם באמצע? גם 18,000. וחזרתם וזה. אז זהו, אז אתם סגורים? כן, ואתה שומע את הפרפור בפנים. אז כן או לא? לא, כן, כי אני רוצה, אבל אתה יודע, והחיים, ומה יהיה מחר, ואם אני אגלה פתאום עוד חסרונות שלא גיליתי ב6 חודשים האלה, טוב, זה למי שעושה 6 חודשים, אנחנו עשינו רק 5 פגישות בעולם החרדי, אז בכלל. אבל, אז יש רצון? כן, יש רצון, כי הרי אני רוצה להתחתן. אז אתה משקר לי שאתה אומר לי, אני רוצה? לא, אני באמת רוצה. אבל יש שמחה? רגע, עוד לא יודע להגיד לך אם יש שמחה בסיפור. בוא נראה. נכון, באירוע ודאי שאני שמח באירוסין, ואני מחייך, אבל זה שלם? לא יכול להגיד לך שזה שלם. אף זוג לא יכול להגיד לך בראשית, שיש שם שלם, כי החיים עוד לפנינו. מה אתה רוצה, שאני אגיד לך על משהו שעוד לפניי, שהוא שלם? אני עוד לא יודע באמת, כן? ופה, בסיפור הזה של סוף 40 האחרונים, אנחנו מקבלים תוספת, בשמחה ובלב שלם של הקדוש ברוך הוא. אומר הרב, מה התחדש פה? מה התווסף? מה יצר פה את התוספת הזאת של בשמחה? הרב אומר את זה ממש בתמצית, ואני רוצה להרחיב על זה, כי זו נקודה סופר סופר חשובה, וזה כל המסע שהלעיתי אתכם והעייפתי אתכם עכשיו בדקדוקי רש"י, זה היה בשביל להגיע לזה. אומר הרב, הקדוש ברוך הוא רואה את הקבלה שמשה רבינו עשה. זה שהוא עמד 40 יום וקיבל את התורה. הוא התקדש. שוב, לא רק בשמו, בשם כל ישראל, הוא מייצג של עם ישראל. כלומר, כל מה שמשה עכשיו עושה בהר, זה לא כאינדיבידואל, זה כמייצגם של כל עם ישראל. מה קורה פה? קבלה של התורה, התקדשות של התורה. הקדוש ברוך הוא מתרגש מזה. הוא אומר, בשמחו. עכשיו אני אתן את זה בשמחו. רגע, יפה, שואלת השאלה. אותה תנועה של קבלה, של התקדשות, של התרוממות שמשה רבינו עושה עכשיו ב40 האחרונים, הוא עשה ב40 הראשונים. נו, אז לא ראית את זה שהוא התקדש ולחם לא אכלתי ומים לא שתיתי והוא התעלה כדי לקבל את התורה? לא ראית באיזה קשב הוא הקשיב, באיזה עיניים בורקות הוא הקשיב לכל מילה שיצאה מפיך כשלימדת אותו תורה? אז מה התחדש עכשיו באחרונים? הסתבר
זה כבר הרחבה שאני עושה, כי השיחה הזאת נאמרה מאוד מאוד בתמצית. אז מסתבר שיש פה גדלות. מה הגדלות? בעצם זה שהוא מגיע לפעם השנייה, והוא בא עם כל ההתעלות הרוחנית שלו, ולא יושב עם כתב, במרכאות. יכול להגיד, מה אני צריך את זה עכשיו? כבר נתתי 40 שהוא לא יושב על זרד דפנה של הראשונים. כן, וגם, הוא פשוט בא, כאילו עכשיו הוא בא לקחת פעם ראשונה. משהו חדש. יפה, נקודה מדהימה. זאת אומרת, קודם כל, עצם זה שהוא מצליח לפעול בעצמו את ההתחדשות הזאת של הקבלה, כאילו פעם ראשונה אני רואה והולך לקבל את התורה, זה כבר גדלות. יפה מאוד. שם הוא היה עם השם וכאן הוא לבד. מה? כאילו בפעם הראשונה הוא היה עם השם, כאילו למד עם השם והכל, ובפעם השנייה הוא היה לבד, הוא התקדש לבד. אוקיי, את אומרת, בפעם הראשונה היה למידה, לפי רש"י כן, הייתה למידה. אוקיי, במובנים מסוימים הוא עדיין עם השם עכשיו, כשהוא בהר. את צודקת שחסר פה, כי לפי רש"י, לפי המדרש, יש פה למידה, לפי רש"י אין פה למידה נוספת. את צודקת, יש פה איזשהו חסר מסוים, כאילו כל הקבלה הזאת זה בעיקר עבודה שלו, פחות אני יושב עם המורה, כן? נכון. החסר הזה יכול להיות גם יתרון, כי אם הוא לא עסוק בלימוד, אז התנועה של הקבלה יותר יכולה להיות שלמה ומדויקת, כי זה רק העיסוק בקבלה. נכון, יפה. קצת כמו לשמה ולשלא לשמה. יפה. זאת אומרת, יש פה קבלה יותר עמוקה אפילו בזה שכביכול אין פה שיעור, זה, כן. יש משהו שאחרי השבר זה כאילו כבר רבנו. עכשיו אנחנו באים במקום כזה יותר כאילו, פשוט כזה, כאילו השם ראית אותי בהכי בקנטים שלי, כאילו בעם ישראל, כאילו ראית אותנו בהכי תחתית, כאילו עכשיו אני באה כאילו אני באה כמו שאני כזה, כאילו אין שלם לב שבור, לא? זה מהמקום הזה, אין יותר שלם לב שבור. כן. מאוד מאוד יפה מה שאת אומרת, ואני רוצה פה לחבור לנקודה הזאת, שיש פה שבר, והכל נכון, כל מה שאמרתם נכון. וואי, זה מזכיר לי, שבר זה משבר, זה נכון, משבר של לידה. נכון, אמת. אם אנחנו מתייחסים לשבר שיש באמצע, ואי אפשר לא להתייחס אליו, אבל הוא היה פה, ועצם זה שעכשיו משה רבנו נמצא בפעם השנייה זה בגלל סיבה מסוימת, אוקיי? זה לא... אנחנו לא טוחנים מהם, היה פה אירוע באמצע, לכן אתה נדרש שוב פעם לפסול, פעם שנייה והכל, ושהקדוש ברוך הוא, אוקיי, יפה. מה בעיניי, שוב, איך שאני מבין את הדברים פה ומנסה להעמיק בהם, מה היופי שקורה פה? היופי הגדול שקורה פה זה ההבנה, שוב, אם אנחנו הולכים לפי רש"י, כן? זאת אומרת, אנחנו נכנסים בתוך רש"י, לא מתייחס כרגע לשאר הפירושים, לא אונקלוס ולא זה. ההבנה הזאת, נגמר תקופת התפילה. הוא נתרצה. לסוף מם נתרצה. ככה אומר לנו רש"י. משה רבינו רואה שהוא נתרצה. הוא מסוגל להפסיק להתפלל. מה זה אומר שהוא מסוגל להפסיק להתפלל? יש לו אישור. כאילו אישור, עשית, זהו. עכשיו מכאן... מכאן מה? אתה משוחרר. הכל כבר יהיה... אבל האישור הזה, מסתבר שהאישור הזה, הקדוש ברוך הוא הרבה פעמים נותן לנו. כל כך הרבה פעמים הקדוש ברוך הוא אומר לנו, נתרציתי, מותק, נתרציתי. התנפלת ואתנפל לפני השם והתחננתי. ביקשת שאני אסלח, והתחננת, וראיתי שהתחרטת. סלחתי, נתרציתי. זהו, פעלת את העניין. מה עכשיו? לא, הקדוש ברוך הוא, אתה בטוח? אתה בטוח שאתה נתרצית? לא, באמת סלחת, כאילו? אבל ראית את הטעות שעשיתי. כלומר, זה לא אני, זה לא משה. כן? כי משה בכלל לא היה באירוע, אבל זה העם שלי, אין מה לעשות, אני חלק מהם. זה הבגידה הכי נוראית שיכולה להיות, זה ביום החתונה, ביום האירוע, באולם, למרגלות החופה, למרגלות הר סיני, לעשות עגל זהב, זה עבודה זרה בטהרתה, מה שנקרא. ואז
ואז הבן אדם הרגיל שחוטא, כן, ואני מדבר עלינו עכשיו, הבן אדם הרגיל שנופל, מאוד קשה לו לשחרר מהמקום הזה. הבעל תשובה, כן, שהלוואי וכולנו נזכה להיות שם, זה המקום הזה שבו קשה לשחרר. והקדוש ברוך הוא אומר, אבל נתרציתי, ולא סתם נתרציתי. פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים, תעבור טרק, תעבור הלאה לשלב הבא. מה השלב הבא? קדימה, אני רוצה להתחתן איתך. בוא, תרימי טלפונים לאולם, תתחילי לארגן את האירוע, תקרא לשושבים, שיכתוב שוב את הכתובה. והיהודים אומר, באמת, אתה מתכוון שאני אעבור לפאזה הבאה של המעשה, שבעצם באמת מעיד דה פקטו שהתשובה נתקבלה והכל? אבל אני כל הזמן הרי אתכתב עם האירוע של הנפילה. אני כל הזמן ארגיש שהוא מתערבב לי. אז איך אתה רוצה שאני אקבל? לפי רש"י, והרב אומר את זה בשיחה, השמחה שנתווספה פה של הקדוש ברוך הוא, מאיפה היא מגיעה? סלחתי כי דבריך זה תוספת של שמחה ושל לב שלם בכל מה שהיה לנו פה, בכל האירוע, מתחילתו ועד סופו. קודם כל יש פה שמחה שלא הייתה בהתחלה בהכרח. 2, יש פה אפילו סליחה הרבה יותר עמוקה, יש פה בלב שלם, יש פה העמקה בסליחה. אבל למה באמת זה מגיע לשלמות הזאת שזה מגיע? אומר הקדוש ברוך הוא, בגלל שצפיתי בך משה, וראיתי את המסוגלות שלך באמת להרפות, לשחרר את השריר הזה שלה וההתנפל, ולעבור לפאזה הבאה של לקבל את התורה מחדש. והסתכלתי עליך 40 יום אחרונים, ומה אני רואה שאתה עושה? שאתה בונה את הפרק ב'. אתה פה ואתה עומד, ואתה מקבל אותו, אתה מכשיר את עצמך מחדש, וכפי שציינתם קודם, כמו בפעם הראשונה, זאת אומרת, עם מסוגלות נקייה, כן? ואמרתם, הרי הוא יוכל כאילו להגיד, אבל כבר עשיתי את האירוע הזה, כבר, אז מה, עוד פעם להיות בו, ועוד פעם להתחיל, ועוד פעם... אמר הקדוש ברוך הוא, זה שאתה עומד, ואתה עוסק בקבלת התורה מחדש, בקבלת הלוחות מחדש, ושחררת, הרפאת את השריר הזה, שהיה כל כך תפוס ובמתוח ובצדק מתוח, של 40 האמצעיים, זה הגדלות שלך. ולגדלות הזאת שעלית עכשיו, והיית מרוכז רק בדבר אחד. מה הפרק הבא של חיי? מהו? מה הוא מכיל? מה המעשה שהוא דורש ממני? לעמוד לקבל קדימה. לא לשתות מים ולא לאכול, להתקדש, להיות כלי מזוכח, לזכך את עצמי כדי לקבל את התורה החדשה שהקדוש ברוך הוא רוצה לתת לי. אומר הקדוש ברוך הוא, על זה מגיע לך בשמחה. על זה אתה תקבל משהו ממני, משהו מתוכי שאפילו לא היה בפעם הראשונה. וזה כל כך חשוב, כל הדברים האלה הם כל כך חשובים כשאנחנו מדברים על חודש אלול. למה הם כל כך חשובים? הפלא של חודש אלול, אמרתי את זה כבר שנה שעברה, הפלא של חודש אלול שזה ימי חול. אז יש בזה את המשל של המלך בשדה, של אדמו"ר הזקן, שהקדוש ברוך הוא יוצא אלינו, לשדה, לימות החול, למציאות הפשוטה, אוקיי? לא המציאות הקדושה של יום טוב, ימים טובים, אלא המציאות הפשוטה. וביחד עם זה, הגדלות של הימי אלול, זה בדיוק לעשות את מה שמשה עשה. מה מתבקש ממני בחודש אלול לעשות? נכון שאנחנו עושים סליחות, נכון שאנחנו גם מתפללים, אנחנו לא לגמרי כמו משה רבינו, שהייתה פה חלוקה ברורה של 40 תפילה, ועכשיו לקבל. אבל בעיקרם, מה המהות של חודש אלול? בעיקר, ולכן הם ימות החול. זה ליצור מציאות חדשה בפועל, בחיים עצמם. לא כל כך, אני יודע שזה נשמע קצת מפתיע, אבל לא כל כך, הדגש של חודש אלול הוא לא כל כך על הבכי והנהי. הוא לא כל כך על מה? על ה"ואתנפל". יש
יש זמנים שבו אתה עומד מול הקדוש ברוך הוא, מה אני עושה עכשיו? אני מתחנן על עצמי. אני מתחנן על נפשי. חטאתי, נפלתי, מה אני עושה עכשיו? אני כולי מרוכז בדבר אחד. להתחרט ולהתחנן. תסלח לי, תמחה לי. זה כל האנרגיות שלי, כל המשאבים שלי, כל המחשבות שלי, כל הרגשות שלי, מרוכזים עכשיו בדבר אחד, להתחנן לקדוש, תסלח לי. זה לא חודש אלול. חודש אלול זה 40 האחרונים, בואו נזכור את זה. חודש אלול יושב בתשתית שלו, על מה הוא מבוסס? על 40 האחרונים. מה עושים ב-40 האחרונים? מייצרים מציאות חדשה. פסול לך 2 לוחות אבנים כראשונים. איזה שינוי אתה רוצה בחיים שלך? מה אתה? תתחיל אותו. אבל אני לא יכול, היה חגים באמצע, וזה הכל בלבל. אין חגים באמצע, אף אחד לא יבלבל אותך. זה בדיוק חודש אלול, זה הזמן שבו זה ימות החול. אתה בתוך החיים עצמם, ואתה יכול ליצור איזה שינוי שאתה רוצה. תתחיל אותו. זה לא קצת מדלג על השלב של התחנונים? אז שוב אני אומר, יש פה איזה ברוך מסוים בדברים שאני אומר, ואני מודע אליהם, ואני גם הצבעתי עליהם, כי לא נתנו לנו את 40 האמצעים לפני זה. לא אמרו לנו, טוב, מי"ז תמוז עד ראש חודש אלול, תעשו והתנפל. אז ריכזו לנו גם את הכל. ובהפוך על הפוך, את שיא ימי התחנונים והסליחה, דחפו לנו אותם בכלל בסוף. בעשרת ימי תשובה. ועדיין אני אומר, למה דחפו אותם בסוף? כי העיקר של חודש אלול, העיקר של 40 האחרונים, זה יצירת מציאות חדשה של, אוקיי, היה ככה ונפלת. איך אתה רוצה את הסצנריו של החיים שלך הבא בתור? איך אתה רוצה שהוא ייראה? אחרי התשובה. תתחיל אותו עכשיו. תבצע אותו. תהיה משה רבינו בהר, שעכשיו הוא עושה דבר אחד. מקבל. הוא מתקדש, הוא מזכך את הכלי. הוא מכשיר את עצמו להיות מה שהוא רוצה להיות בחיים העתידיים, המתוקנים, אוקיי, אני בעל תשובה. אוקיי, ואיך עכשיו החיים שלי נראים? מה הם? או מה אני רוצה שהם יראו? אוקיי? זה גדלות. זה גדלות. שנייה אחת, זה גדלות. זה לא מתקרבן. זה לא מתקרבן, בדיוק זה לא מתקרבן, וזה גם שיא האמונה בקדוש ברוך הוא. בוא, אתה מאמין בו או שאתה לא מאמין בי? אני אומר לך, סלחתי. אתה משחרר או שאתה לא משחרר? או אתה באמת חושב שאני בשר ודם? אם אתה מחשיב אותי כמו חבר שלך, או כמו אשתך, בסדר, אתה צודק. בסדר, בשר ודם. אגב, גם בבשר ודם. זה למדתי גם מאשתי. גם היא הרבה פעמים. לימדה אותי תוך שנה, שנתיים אחרי חתונה, ברוך השם היא לימדה אותי את הדבר הזה. אל תבקש סליחה, יותר מדי. בוא, תחזור מהעבודה בשעה שקבענו, אל תבלבל לי את המוח. כאילו, 1000 פעמים אתה אומר, וסליחה, ויש קקים, אני... כן, אמרת ב6, תחזור ב6, זה כל מה שאני מבקשת. אוקיי? אז אני אומר, גם בשר ודם בסוף נמאס לו מזה שהבן זוג או הבת זוג מגיע ועושה והתנפל. תיצור, זה יהיה השמחה שלי. אני מבטיח לך שאחרי שאני אראה 4 ימים, או שבועיים, שאתה חוזר מהעבודה בשעה שקבענו, אני אגיד לך, סלחתי כדבריך. בשמחה או בלב שלם. אבל כאילו, עכשיו ודאי שבשביל לשנות משהו, אני צריך שיהיה בחרטה מסוים. זאת אומרת, אני צריך לקלוט שהיה פה איזה אירוע לא תקין, שאני רוצה לתקן אותו. הרי אני לא אצור מציאות חיים שונה, אם הכל טוב, אם הכל בסדר. אז ודאי שיש פה צורך בהבנה של המעוות, ובהבנה של הדרוש תיקון, ובחרטה. אבל בסוף, מה העיקר? 40 האחרונים. בתוך כל הסיפור הזה של נתינת התורה, הפאנץ' הכי חזק זה 40 האחרונים. זה היכולת שלך ליצור משהו אחר. זה בסוף. זה הסיפור האמיתי. האם בסוף הקלה שנקראת כנסת ישראל מסוגלת ליצור חיים תקינים ביחד עם הבעל שנקרא הקדוש ברוך הוא, או לא? ובשביל זה נותנים לנו את ימות החול של חודש אלול. כן, אני כתבתי מקודם שאלה, אז... אמרת את זה כאילו אחר כך, אבל סתם,
שיכול להיות שהשמחה של השם, אבל אמרת את זה, שהשמחה של השם היא גם על זה שאנחנו כאילו, שאנחנו באמת מאמינים לו. כאילו, זה שיש תשובה בעולם הוא יודע, אבל זה שאנחנו מאמינים בתשובה זה כבר אירוע אחר. בדיוק. כאילו, בדיוק. הוא יצר את התשובה, הוא יודע שהוא יצר את התשובה, אבל האם בני האדם ייקחו את המתנה הזאת ששמה תשובה ויאמינו בה. ויאמינו בה ויסכימו להשתמש בה, או שהם לא באמת יצליחו להאמין, וכאילו כשאתה לא מאמין במשהו אתה גם לא משתמש בו, ועצם זה שכאילו משה רבנו לוקח את התשובה וכאילו ממשיך הלאה, אז הוא מראה שכאילו בסדר, השם סלח, אבל השם יודע שהוא סלח. עצם זה שמשה רבנו לקח את הסליחה הזאת והמשיך הלאה, קיצור זה משה. שהוא התמסר לפרק ב', לקבלה מחדש. טוב, אז אני מאחל לכולנו ימי אלול של תשובה ושל שינוי מעשי וחיובי, ושהארומה של השמחה של יום הכיפורים כבר מתפשטת אחורנית. כן, הרי אנחנו בתוך כל 40 האלה, אז כל 40 האלה הם בשמחה ובלב שלם. זה הסיפור הגדול. מדהים. טוב.